ויונתן הקוסמים, כן הם הקוסמים הכי טובים שהמדע יכול להציב ואף אחד לא משתבע להם, תשימו סך וזה כל הסיפור, כן כולם לראות ואנחנו הקוסמים הכי טובים לראות אותנו זה תחביבים, תקקסמים כי אתם תתעלפו מרוב שזה מדהים, כן כן אף פעם לא תמצאו מופע כזה מטעים, כן אנחנו גאונים, אין דבר טוב יותר מזה, כן אין דבר, אנחנו לא ברמה של כל הקוסמים האחרים אנחנו מיליון יותר, כן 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 שלי ויונתן הקוסמים, כן הם הקוסמים הכי טובים שהמדע יכול להציב ואף אחד לא משתבע להם, תשימו סך וזה כל הסיפור, כן כולם לראות ואנחנו הקוסמים הכי טובים לראות אותנו זה תחביבים, תקקסמים כי אתם תתעלפו מרוב שזה מדהים, כן כן אף פעם לא תמצאו מופע כזה מטעים, כן אנחנו גאונים, אין דבר טוב יותר מזה, כן אין דבר, אנחנו לא ברמה של כל הקוסמים האחרים אנחנו מיליון יותר, כן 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 שלי ויונתן הקוסמים, כן הם הקוסמים הכי טובים שהמדע יכול להמציא ואף אחד לא משתבע להם, תשימו סף וזה כל הסיפור, כן כולם לראות ואנחנו הקוסמים הכי טובים לראות אותנו זה תחביבים, תקקסמים כי אתם תתעלפו מרוב שזה מדהים, כן כן אף פעם לא תמצאו מופע כזה מטעים, כן אנחנו גאונים, אין דבר טוב יותר מזה, כן אין דבר, אנחנו לא ברמה של כל הקוסמים האחרים אנחנו מיליון יותר, כן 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 שלי ויונתן הקוסמים, כן הם הקוסמים הכי טובים שהמדע יכול להמציא ואף אחד לא משתבע להם, תשימו סף וזה כל הסיפור, כן כולם לראות ואנחנו הקוסמים הכי טובים לראות אותנו זה תחביבים, תקקסמים כי אתם תתעלפו מרוב שזה מדהים, כן כן